לנתניהו, גלנץ, גנץ ו... והרצי לוי. שימו לב, המצב הזה... קשה לנו מאוד פה, אנחנו בסכנת חיים. לנתניהו, גלנץ, גנץ והרצי לוי. קשה לנו מאוד פה, אנחנו בסכנת חיים. לנתניהו, גלנץ, גנץ והרצי לוי. שימו לב, המצב הזה שבו אנחנו עלולים למות כל רגע הוא מצב בלתי נסבל, שיש סיכוי סביר שגם אנחנו נהרג עוד הערב, מכיוון שאין שום הבטחה שהצבא שלנו לא מפציץ גם אותנו. נמצאים בסכנה, זה יכול ליפול עלינו פצצה שלנו. יש הרגשה שאתם לא רוצים להחזיר אותנו הביתה בחיים. אתם רוצים לקבל גופות כדי להוזיל את המחיר, אז לא ככה. אנחנו מאוד מתגעגעים הביתה, רק רוצים לחזור לישראל. מבקשים מראש ממשלת ישראל ומכל מקבלי ההחלטות לעשות כל מה שצריך כדי להפסיק את האש ולעשות עסקת חילופי שבויים, ואז נוכל לחזור הביתה. אנחנו לא רוצים למות בעזה, החיים שלנו פה עכשיו מאוד מאוד מסוכנים, ואנחנו רוצים שיעשו כל מה שצריך כדי להחזיר אותנו הביתה. לנתניהו, גלנץ, גנץ והרצי לוי. שימו לב, שבו אנחנו עלולים למות כל רגע, הוא מצב בלתי נסבל, שיש סיכוי סביר שגם אנחנו נהרג עוד הערב. מכיוון